יום חמישי, ברוכים ומזומנים הבאים לשיעורו של הרב מאיר, י"ב כסלו תשע"ב. אין היה? זה שעה, הוגש כמה שם תורף, כשתדע איזה מתכון. אין היה, אנחנו לומדים עכשיו פרק רביעי, תפילת השחר. טוב, שלום. תהריים טובים, זמננו קצר. אנחנו לא עוסקים בכלל ופרט, כיוון ש... יום חמישי, ערב שבת חופשי. אז מישהו מודע מהעניין הזה, אז הקבוצות מאוזנות, משום כך גם כן עשינו את העניין, אז עשינו השבוע שיעור לכל קבוצה. ואנחנו פחות או יותר נמצאים באותה נקודה. אני רציתי לעסוק בנקודה, פרשייה ודרשה מאוד תמוהה שנמצאת בפרשתנו, וממנה אפשר ללמוד יסודות וגישה מאוד יסודית וחשובה. בתורה מסופר על הבריחה של יעקב על נשיו וילדיו מלבן לפני המפגש עם עשיו. יש את המפגש המאוד מוזר עם האיש. המלאך? עם האיש. השליח של עשיו. ואז אחרי שכתוב ותעבור המלכה על פניו, והוא לן בלילה הוא במחנה. ויקום בלילה הוא, ויקח את שתי נשיו, ואת שתי שפחותיו, ואת 11 ילדיו. למה 11? קנו לו את בנימין. יפה. כי בנימין הוא שייך למדרגת ארץ ישראל, הוא היחידי שנולד בארץ ישראל, ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו. בסדר? היה שם איזה משהו שעובר פעם שנייה, לא? ויוותר יעקב לבדו, ואז ויאבק איש עמו עד העלות השחר, וירא כי לא יכול לו. למי זה לא? יעקב. ויתפסהו בגיל אנושה. ויגע בקו ירחו, ותקע כף ירך יעקב והאבקו עמו, ויאמר שלחני כי עלה השחר, ויאמר לא אשלחך כי הם ברכתני. למה יעקב צריך את הברוכה של מי שמבקש להרוג אותו? זה דבר מאוד תמוה. ויאמר אליו מה שמך? ויאמר יעקב. ויאמר לא יעקב יאמר עוד שמך כי הם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ו... תוכל, וישאל יעקב ויאמר גיד נא שמך, ויאמר למה זה תשאל לשמי, ויברך אותו שם, נקודה. כידוע, יש בדבר הזה דרשת חז"ל, איך קרה שיעקב נשאר לבדו, ולמה הוא נשאר לבדו, ולמה כל הפרשייה הזאת עם האיש הזה קורה, המאבק הזה קורה כשיעקב נמצא לבדו. תגידו, מבחינה טקטית הוא מצא את עצמו לבד, אפשר לחשוב מי היה עוזר לו שם בדיוק. שתי נשיו, 11 ילדים פיצקלה, מי יעזור לו שם? אז ודאי שזה לא הנקודה פה שהוא נשאר לבדו. איך קרה ולמה קרה שהוא נשאר לבדו? אז על זה יש חז"ל שרש"י גם מביא אותם ואומר שהם אומרים אומר רש"י, ויוותר יעקב, שכח פחים קטנים וחזר עליהם.
ומי זה האיש? שרו של עשו. הדבר הראשון אני רוצה לנסות לברר מה זה המושג שר של אומה. סליחה, שרו של עשו. תודה רבה. אז נתחיל ממושג יותר מקובל, וגם בו יש בזה תפיסה מאוד מוגשמת, המושג מלאך. מה זה מלאך? אז כמובן שלצערנו הרב, שאנחנו נשתפים בזרם ההגשמה של התרבות המערבית היונקת מן המינות הנוצרית, אז אנחנו מציירים בתינוק, מהפיים ובייגל למעל הראש, ומחץ וקשת כמובן, ועוד מה כל מיני דברים, שתראו אותם אגב על הקלסרים, יש פה כמה קלסרים בבית מדרש עם הציורים המוגשמים הללו, שיש מקום... למה אתה חושב שחזיר פחות חמור מזה? יותר חמור מזה? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. בכל אופן, מה זה מלאך? אומר הרמב״ם בהלכות יסודי התורה, הכוחות הרוחניים הנבדלים מן החומר. בסדר? הקדוש ברוך הוא ברא כוחות רוחניים, זה לטובת העניין, חוקי הפיזיקה, הכימיה, זה מלאכים. אלא מה? אלו הם מלאכים שמתלבשים גם בחומר. נכון? זה כוחות רוחניים שהם מתלבשים בחומר. הם מופיעים על ידי החומר. כמו שהם באו לאברהם. אבל יש כוחות רוחניים שהם נבדלים במהותם מן החומר. בסדר? אלו נקראים מלאכים, שהם שליחים אלוקיים, שהם לפעמים הם מתגלים, נקרא לזה, או מתלבשים בחומר, כן, כמו אצל אברהם, וכמו כאן, כאן הכוח הרוחני הזה מתלבש בדמות איש, בדמות איש. אבל, אז זה המושג מלאך. ו... מישהו הזכיר את זה כאן, שכולנו יודעים להגיד שהמלאך הזה הוא נקרא שרו של עשו. מה זה המושג הזה, שרו של עשו? אנחנו בעזרת השם נעסוק בזה בהרחבה בשיעורי כלל ופרט, אבל לדידנו כאן נשתדל להבהיר את הדברים הבאים. כשם שלכל אחד מאיתנו יש כוח רוחני כללי, הנפש, כן? כך אותו הדבר יש נפש ציבורית. נפש ציבורית. בפסיכולוגיה המודרנית זה נקרא פסיכולוגיה ציבורית. בסדר? פסיכולוגיה ציבורית, שאגב, רק במאה השנים האחרונות ידעו להגיד את הדבר הזה, וזה גם שני פסיכולוגים יהודים בגרמניה, שהם הדביעו את המושג הזה, פסיכולוגיה ציבורית. אבל בלשון המקרא ובלשון חז"ל, שזה כבר אלפי שנים, זה נקרא שרו, שר של אומה. שר של אומה זה הכוח הרוחני הנפשי שהוא הגורם להתהוותה של האומה. זה נקרא שר של אומה. זה נקרא השר, הכוח הפנימי, הכוח החיות של העם, זה נקרא שר, שר של אומה. זה נמצא בכתוב, שר של יוון, וזה שרו של אדום, שרו של עשו. אז בעצם אנחנו עכשיו, אם כן יוצא, שהמפגש הזה פה, במעבר יבוק, הוא מפגש בין שני כוחות לאומיים, הכוחות הרוחניים הלאומיים של העשוויות לדורותיה והישראליות לדורותיה, שפה היא קונה את שמה, ישראל. זה המפגש הזה. זה המפגש הזה. אז זה דבר ראשון להכניס אותנו לפרופורציה. לא מדובר פה עכשיו עם איזה... איך יעקב הולך באיזה סמטה חשוכה, נפגש עם איזה עבריין צמרת, מוציא לו סכין ויאללה, קדימה, רוצים דם.
פה מדובר על איזה נקודה מאוד גורלית, מאוד משמעותית לדורי דורות, כיוון שכל ספר בראשית, כמו שפעם כבר דיברנו, זה מעשה אבות, סימן לבנים, ודיברנו על כך שהסימן הוא סימון, הוא סימון. במאבק הזה יש בו יסודות שהם התגלו לאורך כל ההיסטוריה עד עלות השחר. מה זה עלות השחר? הגאולה. הגאולה עד אחרית הימים, זה יופיע. פה, במייסה הזה, בפרשייה הזאת, יש יסודות שהם יקבעו לדורי דורות. אבל אני רוצה, עכשיו כיוון שזו סוגיה שלמה, למשל להבין את משמעות המאבק הזה, את העניין של גיד הנשה, את העניין של ברכייני, שיעקב מברך, מבקש את הברכה. אבל אני רוצה לעסוק בנקודה אחת, בסדר? וזה מה שנשתדל לברר מתוך כל הפרשייה הזאת בנקודה אחת. למה יעקב חוזר בחזרה והוא מוצא את עצמו לבד? ראינו רש"י, בגלל פחים קטנים. מה זה פחים קטנים באופן פשוט? עניינים קטנים, שכח שמה, מה זה שכח? השאיר שמה בינתיים כל מיני את החבילות הקטנות. אמרנו, מעשה אבות סימן לבנים. מה בא יעקב אבינו להשריש בנפש האומה לדורותיה בזה שהוא חוזר לקחת פחים קטנים? מסתם בחיים שלו הוא לקח עוד הרבה פחים קטנים והוא סחב הרבה פחים קטנים, אבל פה התורה רואה לנכון לציין את הנקודה הזאת. משמע של הדבר הזה יש משמעות וערך ואידיאל לדורי דורות, שאותו אנחנו צריכים לנסות להבין מה פשעו. ומדוע משום כך עשיו הרשע, העשיויות, כמו שאמרנו, בא למאבק בדיוק, להפריע בדיוק לנקודה הזאת של החזרה לפחים הקטנים. זה נשמע משהו לא ברור, אבל דבר אחד ברור, שתמון פה בפחים הקטנים האלה עניינים גדולים, עניינים גדולים. וזה מה שאני רוצה לנסות ללמוד היום ביחד. בסדר? אז נא לפתוח בבקשה בעין היה ברכות א', עמוד 120, סעיף למד ח'. רבותיי, אין ב... כל המכשירים האלה כבר. אייפון. באייפון אין עין היה. נו, אז יאללה, תפתחו כבר, תעשו טובה על עצמכם. יש שם הכל. יש. שערי אידיאולוגיה ותירוצים לא נעלו. מה הם הספרים פה? שבת. ברכות א'. 120. צד ימין למטה כתוב המילים. טוב, יש לכם, רבותיי, רקע. הגמרא פה מספרת, זה בכלל סוגיה מאוד, עניין מאוד, מאוד חשוב, יש פה הרבה עניינים, אבל רק הרקע. תפתחו, תדפדפו לעמוד 118, שתי שורות מלמטה. הגמרא בכלל מספרת פה על שעת מיטתם של גדולי התנאים. מה היה המסר שלהם, הברכות שהם בירכו, מה הם עשו בשעה שבין חיים ומוות? זה דבר שבעצם, אתם יודעים שאדם נמצא בין חיים ומוות, שם כל מילה, כל מעשה, הוא בעצם מקפל את תמצית חייו. הכי חשוב. הכי חשוב, בדיוק. אז למעלה יש, תנו רבנן, כשחלה רבי אליעזר, נכנסו תלמידיו לבקרו, אבל אנחנו עכשיו למטה. שתי שורות מלמטה. וכשחלה רבי יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם, התחיל לבכות וכו', ויש שם פה עכשיו את זה, עניין ארוך. אנחנו חוזרים לעמוד 120, הסוף נגמר כך. שלוש שורות מלמעלה בעמוד 120, בעין יעקב. בשעת פטירתו, מה היה? בעין יעקב, למעלה. למעלה, שלוש שורות מלמעלה באמצע השורה. בשעת פטירתו של רבן יוחנן בן זכאי, אמר להם, פנו כלים
מפני הטומאה, והכינו כיסא לחזקיהו מלך יהודה שבא. גם כן דבר תמוה ביותר. הוא דבר מאוד מוזר. מה קורה פה? מי אמר את זה? הוא, רבן יוחנן בן זכאי. יהודי הולך למות. עזבו יהודי. מדובר פה על רבן יוחנן בן זכאי. רבן יוחנן בן זכאי הוא תנא. הוא לא רק שהוא עוד תנא, הוא הנשיא. כי רבן, רבן, תדעו לכם כלל. שהוא רבן זה נשיא. נשיא זה המנהיג, האוטוריטה הגבוהה ביותר בכל תקופת בית שני. בסדר? תקופת בית שני. וגם אחרי זה, סנהדרין, ראש הסנהדרין, רבן, רבן יוחנן בן זכאי. מה מעסיק אותו? הוא עומד למות, מה קורה? על מה הוא מדבר? על הפחים הקטנים. מה זה מזכיר לנו? יעקב. את יעקב. מה זאת אומרת? מה זה הכלים שהוא? הוא עומד למות. ברגע שבן אדם מת, כל מה שבבית נטמע. אז מה הוא אומר להם? במקום להגיד להם עכשיו וידוי, ירורי תשובה, שוב, הוא אומר להם לפני כן, כשהם באים לבקר אותו, כל מיני עניינים כאלה. אבל עכשיו, מה מעסיק אותו? עומד למות בשעת פטירתו. הגמרא מכניסה אותנו עכשיו במנהרת הזמן לשעת המיטה של רבן יוחנן בן זכאי. הוא עם הסכין שמפרפרת בזה, ואמרו לו שאם הסכין הייתה יוצאת. חורים, חורים. רטורנו, רטורנו. אני אומר לכם, אני הולך להביא לפה את רטורנו. מי? רטורנו, זה אלה של הסמים, מגמילה לסמים. לא רק סמים. לא רק סמים. לא, בכל סוגי ההתמכרויות. זה מכורים. נכון? גילטי. מה לעשות? לעשות. מה זה מה לעשות? מה לעשות? שוין, אתם שומעים? אז הוא, מה מעסיק אותו עכשיו? שלא יתאמו הכלים, שלא יתאמו. תוציאו את הפינג'אן, תוציאו את הכלים, תוציאו את הזה, זה מה שאומר. גוידו בישראל! אז גוין, אני אומר כל יהודי, מה עכשיו מעניין אותו עכשיו וזה, הולך למות, דבר על דברים גדולים, להפיד וזה, אה? שלא יתאמו ממנו כי הוא מת? כן. הוא רוצה להציל את הכלים האלה, שלא יתאמו, זה הכל. ומה הקשר חזקיהו? זה דבר ראשון. החלק השני, הכינו כיסא לחזקיהו המלך. מה זה חזקיהו המלך? אין קשר, זה בית ראשון חזקיהו, הוא... הוא סוף בית שני שהוא חוזר בתור משיח היה חורבן. מה זה גם הכינו כיסא? מה המשמעות של הכנת הכיסא פה? מה הוא יבוא פה עכשיו? מה זה העניין פה? כל זה דברים סתומים, תמויים. ותראו איך מרן הרב בעין היה פה פותר בפנינו שער, והשער הזה דרכו גם ננסה לעמוד על השאלה שלנו, וזה הנושא שלנו, הבנת הפכים הקטנים שעליהם חוזר יעקב. ובעצם גם מעשיו של רבן יוחנן בן זכאי וגם של חזקיהו המלך הם בעצם יונקים מאיפה? יעקב. יעקב. בסדר? בואו נראה ביעקב. אומר הרב קוק בסעיף ל"ח, נא להסתכל בפנים ולהחזיק אצבע, כי אנחנו כל הזמן קוראים ומסבירים. כאשר יש אדם שהוא מנהיג הכלל כאשר יש אדם שהוא מנהיג הכלל ושואף רק אל השלמות הרוחנית, לפעמים לא ישים אל לב לחסרונות הגשמיים שבמצב האומה. יש סוג של הנהגה, מנהיגים כאלה, זה יכול להיות מנהיג כיתה, זה יכול להיות מנהיג קבוצה, מנהיג יישובי, מנהיג עם, מנהיג קהילה, מנהיג אומה, מנהיג דור, שהוא בעל אוריינטציה רוחנית, ומה שמעסיק אותו זה העולם הרוחני והעולם הערכי והמוסר והאידיאלים ומסרים ערכיים וקדושתיים של, לא רק של האומה, של מישהו מנהיג. ומחמת זה, מחמת הדגש הרוחני, הוא בעצם מזניח את הצדדים הקיומיים, הצדדים הגשויים, את הצדדים החומריים. אבל אומר הרב, לכאורה זה נפלא, רוחני וזה, והוא חיסרון נמרץ. כי המצב הגשוי, למה? למה זה חיסרון נמרץ?
רוחניות, רואה, מי צריך גשמיות, אחורה ומסכנה וזה. כי המצב הגשמי ממנו תוצאות המצב הרוחני. מה זה רוחני תלוי? מה זה תוצאות? רוחני תלוי בעקבות דברים כאלה. מה זה חיסרון גשמי? תן לי, אפשר דוגמה? מה, שאם הוא לא יגיע לו פרנסה, הוא לא יכול ללמוד, הוא לא יכול להגיע למצב כזה. מה? בעצם שאם לא יהיה לו פרנסה, הוא לא יחפש לעבוד, הוא כל הזמן רק יתעסק בדבר אחד מסוים, הוא לא יהיה אותו דבר שני, הוא לא יגיע לתוצאות רוחניות. אם אין קמח אין תורה, כאילו? אין התעסקות בזה, לא יהיה התעסקות במה שני. באופן פשוט, אם אין קמח, אין תורה. אם אין התעסקות בעניינים גשמיים, אז כל הדברים הרוחניים עפים באוויר. בסדר? אמנם כל זה הוא אם המנהיג מזלזל בשלמות הגשמיות. למה? מפני שעבור השתקעו ברוחניות נעלם ממנו ערכם של מה? של העניינים הגשמיים. והוא אות, מה זה אות? סימן על קוצר הנפש של מי? של המנהיג. שהנפש הגדולה, מה היא ראויה שהיא תהיה? כוללת. ראוי שעם כל רוממות ערכה, תשפיל לראות ולדגדג גם כן בכל הדברים הקטנים, שמהם תוצאות לדברים גדולים. מנהיג אמיתי, מנהיג אמיתי, אין אצלו הפרדה בין גודל לבין קוטן, בין כלל לבין פרטים, בין רוח לבין חומר. מנהיגות אמיתית היא מנהיגות כוללת, שעם כל ההכללה ועם כל הרוחניות הוא יודע להעריך ולא לטשטש ולא למחוק ולא לזלזל בעניינים הפרטיים, בעניינים הקיומיים, בעניינים הגשמיים. למה? כי הוא יודע שמכוח שמירתם וטיפוחם של העניינים הפרטיים אתה משיג את כל השאיפות והמגמות הכלליות. מה אתה מעיר? מנהיג לא יכול להתעסק בכל פרט ופרט, זה לא הצבעת סמכויות זה טקטיקה, נכון. באסטרטגיה הוא לא יכול להגיד את זה, לא אכפת לי. אכפת לי, אתה צודק, זה לא אומר שהוא צריך לעשות הכל, יש לו סמל, יש לו סגן, יש לו זה, ודאי, בסדר, אבל הוא לא יכול להגיד לא אכפת לי. יש עדיפות אבל בראש הרוחני. ודאי, ודאי, ודאי. פה לא מדברים עכשיו על סדר, זה גם כן קשור. ודאי שיש סדרי עדיפויות, ודאי שיש עיקר ויש תפל. ודאי. אבל אין מקום לאו-או. זה מה שהרב שולל פה. וגם וגם. גם וגם. אבל עם סדר עדיפויות. גם וגם, זה בסוף. בסדר. גם וגם אנחנו לא אוהבים. בסדר. אבל אם רואה, עכשיו בואו תראו את האהבה לפה, בסדר? יש, זה מה שנקרא פה הרב הציב לנו את האידיאל, את התפיסת העולם, את הגישה האידיאלית, הראויה, הרצויה, שאלה אנחנו צריכים לשאוף. כל מי שעוסק בלהנהיג, וכל אחד הוא מנהיג. בראש הראשונה את מי הוא מנהיג? עצמו. עצמו. ולכן גם כשאדם מנהיג את עצמו, הוא צריך להנהיג אותו, את עצמו, גם במורכבות הזאת של כלל ופרט, רוח וחומר. כל אחד יש לו גם פחים קטנים בחיים. אבל בואו תראו פה אבל. אבל הזה הוא מאוד חשוב. מה אבל הזה? אבל הזה מפגיש אותנו עם, נקרא לזה, מצבים בדיעבדיים. מצבי ביניים. ששם יש איזו הוראה מאוד ידועה ומפורסמת שנקראת עת לעשות לאחר, הפרו תורתך. יש שעות מיוחדות שבהן אתה לא הולך לפי אתה לא הולך לפי האמת המוחלט, לפי האידיאל, כי יש פה מצב חולני, יש פה מצב לא טוב, יש פה מצב של ירידה, אתה צריך לעשות דברים קיצוניים לצד השני לפעמים כדרכו של הרמב״ם. אבל אם הוא רואה מי, המנהיג, שמהלך השלמות, ההשתלמות, מחויב כעת לוותר על הדברים הגשמיים. למה?
לא כי הוא מזלזל בהם, אלא מפני תכלית נכבדת. יש פה עכשיו איזו מטרה מאוד מאוד גדולה שלשמה צריך, בעבורה צריך, צריך עכשיו לשים עלינו את כל היחס אל החומר, אל העניינים הגשמיים. ודאי שראוי ללכת בדרכו ולהוקיר, להעריך הדרכתו עד מאוד. כי, לא, כי הוא לא עושה מזה אידיאולוגיה, זה לפעמים, יש מצבים כאלה. בסדר? עד כאן, נא להסתכל בפנים, רבותיי, מי שצף ולא מעטים הצפים, אנחנו בעמוד 120 בעין היה, בסעיף למחד, עכשיו עברנו לעמודה השמאלית למעלה. לפעמים מותר לו לוותר על החלטה? כן. הנה, עכשיו הוא נותן דוגמאות. עכשיו, כדי להבין את הדוגמאות הללו, צריך קצת רקע. אנחנו נפגשים פה במאמר הזה עם שתי דמויות. עם רבן יוחנן בן זכאי, שהוא בתקופה יותר מאוחרת, ועם חזקיהו המלך. ועוד מעט נפגש גם עם יעקב. בסדר? וזה הסדר הוא הפוך, כמו שאמרתי. זה יעקב, חזקיהו המלך, ו... רבן יוחנן בן זכאי, שהם שלושתם כמובן מנהיגים, מנהיגים. ושלושתם נהגו, לא שלושתם, שניים, צדקיהו המלך ורבן יוחנן בן זכאי, הם חיו בתקופה מאוד מאוד מיוחדת, שבה הם הנהיגו כמנהיגים מלך ונשיא, דרך הנהגה מאוד מאוד ייחודית לשעתם, לשעתם, שבה הם נקטו בדרך של ללא התחשבות במצב הקיומי, ללא הפרטים, ללא הצד הגשמי והחומרי. לא טוב. הנהגה רוחנית. לא טוב. זה לא מה טוב שטוב לשעתו. זה טוב לשעתו. הנה, עכשיו הוא מפרט. והנה, נא להסתכל בפנים רבותיי, והנה רבן יוחנן בן זכאי ביטל את השלמות הגשמית. איזה? המדינית. איך זה בא לידי ביטוי? בכך שכמו שמסופר שהוא לא ביקש כי הם יבנה וחכמיה לייסד שלמות התורה בישראל. והיה בזה נקודה. זאת אומרת, רבן יוחנן בן זכאי כידוע, הוא היה הנשיא בזמן... חורבן בית שני. זה סיפורי חורבן שם בגלל. נכון. והוא יצא מהעיר ירושלים, באורמה, מהנבריוני, כמת, ואז הוא הגיע לקיסר, מי שלא היה קיסר, אבל הוא אמר לו שהוא הקיסר, ואז הוא אומר לו, אחרי שהוא התרשם ממנו, אז הוא אמר לו, נו, מה אתה רוצה שאני אתן לך? אז הוא אמר לו את יבנה וחכמיה, ולכאורה הוא פה ויתר על כל הצעד המעשי, תן לנו מלכות, תן לנו שלטון, תן לנו לאומיות, תן לנו קיומיות, תן לנו אוכל, ירושלים במצור, נכון? אבל מה הוא דואג? הוא דואג עכשיו לרוח, לא רק של הרוח הקיומית עכשיו, תנו לי את יבנה ואת חכמיה. זה לא יקבל, אז אתה מרובה לא תפסת. שזאת ההנהגה הרוחנית. בסדר, אז תתפוס רק... אולי הם יהיו לו שלטון ואוכל ו... אז לא שלטון, אבל... אז נעים יותר טוב מירושלים, מה? המבקש נעים יותר טוב מירושלים. בדיוק. אולי הם יהיו לו את זה, הוא עושה מצור על ירושלים. מי אמר? מי אמר? אכפת לו מיבנה, אכפת לו שיהיה תורה ביבנה? אוהו. מאוד עניין את הרומאים על התורה, היו מלא גזרות. היו גזרות, אבל הגזרות נועדו לדכא, אז בעיר צדדית, רחוקה מירושלים, שירושלים הייתה עיר גדולה, אכפת לו מה יהיה? כן, שמי יעשה את שלמות התורה בישראל. כן. מה, הוא נתן לו? בכל אופן, את יבנה הוא נתן לו. לא משנה, היה על זה גם כן מחלוקת. רבי עקיבא מאוד ביקר את המעשה הזה של רבן יוחנן בן זכאי. אבל בכל אופן לענייננו, והנה רבן יוחנן בן זכאי ביטל את השלמות הגשמית המדינית, כלומר לא התייחס אליה, והתמקד אך ורק בבקשת המבוקש הרוחני, ולא ביקש כי אם יבנה וחכמיה לייסד שלמות התורה בישראל. ומי הרבה שלו?
חזקיהו המלך. והיה בזה, מה זה בזה? במעשה הזה, בתפיסה הזאת, דומה לחזקיהו מלך יהודה, שמסופר עליו, שנעץ חרב על פתח בית המדרש, ומה הוא עשה? ואמר, בכל מקום אשר יהיה שם אלף גפן באלף כסף, לשמיר ולשיטי יהיה. רגע, הוא בעצם נעץ חרב בבית המדרש ואמר, רבותיי, עזבו אתכם עכשיו מהכלכלה, לא מתעסקים עכשיו בכלכלה, לא עוסקים במלכות, לא עוסקים עכשיו בכתבה, לא עוסקים בזה. עכשיו מה שצריך לעשות זה תירה, תירה ותירה ותירה. ומסופר תקופתו שלו, חיפשו תינוק מדן ועד באר שבע, לא היה תינוק אחד שלא היה בקיא בכל דיני טומאה וטהרה. והוא ייסד וגדר את כל עולם התורה בעם ישראל. למה הוא היה צריך לעשות מעשה כזה קיצוני? מלך יהודה. מה הוא עשה יהודה? אמר שלא להתעסק עם הכלכלה, כאילו כל מה שהיה גפן מיד... מה זה לשמר ולשיט אבל? ולזק? כן, שיהיה כמו קוצים ודרדרים. ראש מצווה אמר. והיה זה אומנם... אז למה הוא עשה את זה? שם מוסבר. והיה זה אומנם נחוץ. למה? מפני שירדו ישראל הרבה מעלות. והשתקעו בחמדות גשמיות ואהבת הקניינים, הרכוש המדומים בימי החז. מי זה היה החז? אבא שלו. אבא של מי? חזקיהו. אתה מבין? אבא שלו נחשב, תמיד זה תלמדו ספר מלוכים, כל הזמן יש הברומטר לרשעה, החז. ירובם והברומטר לצדקות זה דוד המלך. תמיד אומרים, רגע, עשה כדוד או לא עשה כדוד? עשה לצדקות. אז החז הזה היה רשע, רשע גדול מאוד, והוא המצב שלו הגיע לכזה שפל מדרגה שמה שעם ישראל התעסק איתו לא רק המלכות, זה היה המצב התרבותי, זה היה טייבס, גשמיות, קריירה, קניינים, רכוש, נדלן, וכו' וכו'. בא הבן שלו, חזקיהו המלך, שהיה צדיק גדול מאוד, ואמר, פה צריכים לעשות תשובת המשכן. תשובת המשכן שבה היא תזניח לשעה, לא כאידיאולוגיה, לא כי זה המטרה של עם ישראל. עכשיו צריך את תשובת המשקל לעשות, להזניח, להאפיס, לשון אפס, את כל הצד הגשמי והחומרי, ולהעמיד את הקודש ואת הרוח כהנושא המרכזי באומה הישראלית. זה כבר היה מבוסס שם. היה זה אומנם נחוץ מפני שירדו ישראל הרבה מעלות והשתקעו בחמדות גשמיות ואהבת הקניינים המדומים בימי החז. שביטל כל רגש, מי? אחז, תראו מה זה, ביטל כל רגש קדוש, והדיח אותה, ניחם להסיר ליבה מאחרי השם, ממש, הוא שם מחסומים בדרך לירושלים, מחסומים, לא עולים לעבוד את עבודת הקודש בבית המקדש, ואיזה רשעות, ולהתמכר רק אל חיי הזמן, תראו איזה התמכרות. גם אז היה צריך ריטורנו. על כן היה עת, הנה אתם רואים זה הביטוי שאמרנו, על כן היה עת לעשות להשם. ובעת מיוחדת כזאת שצריך לעשות להשם, גם מפירים את הדרך המרכזית של התורה, שהיא לא מזניחה את הגשמיות ולא מזלזלת בפרטים, אבל בעת לעשות להשם, להגביר מאוד, מאוד, את הרוחניות. אבל במצב כזה לא הייתה מאיתו מפני חיצרון ידיעה במפורסמות, שמה? בדיוק. זה לא בא מתוך זה שהם עשו אידיאולוגיה מפרישות, לא חזקיהו ולא רבן יוחנן זכאי. הם ידעו היטב מה שאומר הרמב״ם בפרק ד' משמונה פרקים, שהתורה השלמה לא משלמת אותנו בדרך הנזירות והפרישות. הם ידעו את הדבר הזה.
כי עד רבן, השיג לידע חזקיהו וישעיהו עד מאוד ערך הדברים הגשמיים שראוי להקפיד בהם ולא לזלזל בהם. אז למה הם נקטו בדרך הזאת? ומכל מקום סמם מדרס לרגל תורתנו הקדושה וביטלם ונהג בהם זלזול לצורך שעה. רואים? זה הוראת שעה. והנה, מתורתנו הקדושה למדנו ערך זו השלמות. זה לא רעיון של הרב קוק, זה לא פטנט של הרב קוק, זה התורה. מן התורה אנחנו לומדים את ערך השלמות המאגדת ומאחדת קודש, כלליות, רוחניות, שמתגלה ומכבדת את הגוף, את הגשמיות, את הפרטים. שאם כל רוממות הדרכתה של תורה בעניינים הנעליים, רוממות, כמו שאמרת יפה, זה דגש מאוד חשוב, זה לא שהם שווים עכשיו, החומר והרוח, זה לא באותה מידה. ולא תחשבו מחר שמדע שאתם עושים זה כמו לימוד תורה שלכם, זה לא אותו דבר. שאם כל רוממות הדרכתה של תורה בעניינים הנעליים, חסה התורה על ממונם של ישראל והקפידה גם על פחים קטנים כדי דרשינן במתניתים דנגעים במסכת נגעים בסדר פערות ומי וציווה הכהן ופינו את הבית. אתם רואים? גם כשהכהן בא לבדוק בנגעים, זה אחד מהתפקידים, הכישרונות של הכהנים, תבוא לראות האם הבית תמה, יש בו נגע, בסדר? או גם אצל האדם, נגע צרת של האדם. אז דבר ראשון, לפני שהוא בודק, מה הוא אומר? דבר ראשון, הכהן! הכהן, ענייני כהונה, רוחניות, קודם כל תפנו את הבית, שאם אני אתמה אותו, הדברים... לא, החפצים היו תמיים. כמו שרבן... נכון. וכן, או הנה, וכן, זה ענייני. וכן, איפה כל זה נלמד? יעקב אבינו עליו השלום. עם עוצם השגתו ותרדתו. מה העיקר עניינו? מה, עכשיו להתעסק עם פחים קטנים? עם כל רוממותו? עם כל השגתו בעבודת השם, באהבת אלוהים? נשתייר איפה? מעבר לנחל, בשביל פחים קטנים. ללמדך. מה הלימוד הגדול הזה לדורות? שיודעים הם השלימים הללו, יעקב והכהנים וחזקיהו המלך ורבן יוחנן בן זכאי, ערך כל דבר קטן לפי ערכו, לא מזלזלים בו. ואם הם מתרצים לוותר על דברים גשמיים קלי ערך, ומכל שכן יקרה ערך, ואם יש מצב ויש מקרה שבו אתה רואה שמזלזלים בזה, בדברים הקטנים, מה זה אומר? שמתוך חוכמה, והיה ראוי באותו זמן. מרוויח אותו. ראוי להשכיל, למי שמתבונן בכזה דבר, ראוי להתבונן ולהבין, כמה טובה עודפת קנו בתמורתם בזה שהם ויתרו על הגשמיות. אז כאילו יש סיבה. בדיוק. על כן, עכשיו את כל הרעיון היסודי שהרב לימד אותנו פה הוא משליך עכשיו על מה? על המאמר חז"ל, על הגמרא. על כן, כשרצה, מי רצה? רבן יוחנן בן זכאי להראותם את מי? את התלמידים. את התלמידים. במחזה אלוקים אשר נגלה לו לעת תיווסף רוחו לבוא בקהל קדושים בשעה שהוא הולך למות. וחזקיה מלך יהודה שהיה דומה לו בדרכיו לבטל החוסן הגופני בשעתו במקום הצורך לתכלית הרוחנית המתוגברת ונתן יתרון לחיי התורה, חזקיהו ורבן יוחנן בן זכאי, מלהשתדל
יש פה, אתם אומרים, יש הערה 8, שזו מילה באמת לא ברורה, זה גם לא ברור מה המובן שלה פה, לא משנה, אבל המשפט ברור, ולהשתדל להחוסן המדיני, ואולי על ידי זה היה מצב תורתנו הקדושה נוטה לנפול לולי המעשה לשעתו, בדיוק, לשעתו של חזקיהו הקיצוני, לולי שהם היו עושים מעשה קיצוני של ביטול החומריות, של ביטול החומריות ושימת דגש רק לרוחניות, אז חס ושלום תורתנו הקדושה הייתה נוטה לנפול. לכן, לאור כל זאת, שזה הנושא פה, הוא עשה שני דברים. רבן יוחנן בן זכאי בשעת פטירתו. דבר ראשון, מה הוא אמר להם? הקדים להם, פנו כלים מפני הטומאה. מה הוא רצה לומר להם? זה נכון שביקשתי את יבנה וחכמיה. זה נכון שזה מה שעשיתי, ולא ביקשתי את העניינים הגשמיים של האומה. אבל תדעו לכם, זה לא דרכה המרכזית של תורה, זה הוראת שעה, זה לא כי אני חושב שאין, לא צריך לדאוג לגשמות, לחומרות ולפחים הקטנים, ועוד אין צריך לשאוף להם, צריך לדאוג להם, הנה עכשיו בשעה שאני עומד למות, אני כמו הכהן, כמו יעקב אבינו, דואג לפחים הקטנים שלא יתאמו. הקדים להם פחים, הקדים להם פנו כלים מפני התרומה. וכמובן הקפיד החלה על כלי חרס כדאיתא במתניתין, להורות שלא העלים עיניו את מבטו, גם כן מדבר קל וקטן של צרכים הגשמיים, להכירם כמידתם וערכם. ועם כל זה, בדעה שלמה, בדעה צלולה, נתן ייפוי כוח להשתדלות פליטת סופרים מכל חוסן המדיני. כמידת חזקיה מלך יהודה, זה ודאי הסכים מרי על ידי. מה זה השבות האלה? אני לא... יכול להסביר את החלק האחרון? כן, משתדל. ובעצם, עכשיו פה הוא מסביר את המעשה השני שהוא אמר לעשות, נכון? חזקיה? דבר ראשון, מה הוא אמר? פנות כלים. פנו כלים. מה הוא בא ללמד בזה? שהדברים הגשמיים הם חשובים. ויש, למרות שבדרכו ההנהגתית את הדור הוא נהג ביבנה, יבנה, קוידש, תירה, תירה בלי זה. הוא אמר להם, זה היה הוראת שעה. הנה, כדי להורות את זה שזה רק היה הוראת שעה, פנו כלים, את הדברים הקטנים, כי אנחנו באמת לא מזלזלים, כי דרכה של תורה היא לא לזלזל בפחים הקטנים. מעניינים הגשמים והחומריים. דבר שני, מה הוא אמר? הביאו כיסא לחזקיהו מלך יהודה. למה הביאו כיסא? כי בשעה הזאת הוא בא להורות לנו, תביאו כיסא. נו מקום! מה זה כיסא? מעמד, כבוד, יחס. בדיוק הפור. לדרכו... מה אם הוא אמר להם על הגשמיות של טוב? בדיוק, בדיוק. לדרכו של חזקיהו מלך יהודה. להבין. להבין שמה שאני הלכתי בדרכי, אני הלכתי בדרך ההנהגה של חזקיהו מלך יהודה. וכפי שהוא בשעתו עשה את זה בצורה... בצעה של הוראת שעה. הליכה מן הקצה אל הקצה כדי להגיע אל האמצע. לכן... גם אני, בדרך שבה נקטתי, בדרך של... בדרך קיצונית, זה כדי בעצם ללכת בסופו של דבר אל האמצע. כי גם אז כאילו היה צריך הוראת שעה להגיד שצריך את יבנה וחכמיה. כל זה מי יסכם לנו, רבותיי? תראו מה זה מעשה אבות, תראו סיפור כתוב פה זה מה, שני מילים בתורה, מה שקראתי לכם, בא רש"י, פחים קטנים, נשמע לך זה משהו עזוי כזה, מה מתעסקים פחים קטנים? אתה רואה מה זה, איזה עוצמות רוחניות נשתלו במעשים הקטנים. הללו לדורי דורות. זה חזק, זה מדרש. שלום. היום בערב, עברת את זה, נשאר 12, זכות המערב.
עומר, אין היה.